אהלן, אני אציג את עצמי בקצרה, בא לי לספר לכם סיפור. שמי יותם חיון, אני בן 28, אני מתעסק במושן דיזיין ו-UX UI, ואני רוצה לספר לכם את הסיפור הבא. לא מזמן הלכתי לשחק טניס, אני, אח שלי הקטן ואחותי. והיה שם בחור שהיה נראה לי די מוכר בסיטואציה. איפשהו מעבר, אולי חבר טוב, התחלנו לדבר. אמרתי לו, מה אתה עושה עכשיו בחיים? הוא אומר, תקשיב, אני מאמן כושר. וואלה, איזה כיף, מה, יש לך לקוחות, יש לך זה? הוא אומר, כן. הוא שואל אותי, מה אני עושה? הוא אומר לו, אני מעצב גרפי. מתעסק באתרים, באפליקציות ובאנימציות, מה שנקרא. התחלנו לדבר קצת קשקש, שיחקנו כמה משחקים, ואז הוא אומר לי, תקשיב, בניתי אתר ב-AI, תן לי את הפידבק שלך. הוא אומר לו, אוקיי, מגניב. מסתכל על האתר, 2 שניות, משהו כזה, ואז אני אומר לו, אוקיי, איזה קהל אתה עכשיו קיבלת מהאתר? מה הלידים? מה סגנון האנשים? הוא אומר, תקשיב, נפילה של האנשים. נפילה. הם טוענים שהם רוצים לבוא אליי לשבוע ולראות כמו מייקל לואיס. או בנות שרוצות לבוא אליי לשעמים ולראות כמו איזה בר רפאלי או גלגדות. אני אומר לו, אוקיי, מה קרה שאתה מדבר אליי? הוא אומר, הערכים שאני מאמין בהם זה אנשים באים אליי ליווי, ויש להם הרגלים של בריאות. אני מטמיע בהם הרגלים של בריאות, ולא לחיצת כפתור והופ, אני דוגמנית בקסטרו, יש לי מחר קמפיין בארצות הברית. ואז אמרתי לו, תקשיב, האתר לא תואם את הערכים. והוא יצא מנקודת הנחה שזה נכון, ומה שאני בא להגיד פה זה שאתם יכולים לעשות 1,001 דברים ב-AI. לא סתם אנשים מתחברים בערכים, לא סתם חברות נבנו על ערכים וכל הדברים האלה. אז לפני שאתם רצים ל-AI הבא ולפני שאתם רצים ל-ChatGPT הבא, תחשבו רגע מה הערכים שאתם מעבירים ללקוחות שלכם. לא סתם פתחתם עסק. לא סתם. תודה רבה שהקשבתם, היה כיף.